מזל טוב. ימי, מזל טוב. שפע בריאות, ים של אהבה ואור. אין לי מילים לתאר כמה אני אוהב אותך. מעריך, מעריץ, אוהב מכל הלב, באמת. על כל מה שאת עושה וההוויה שאת. במיוחד על התקופה האחרונה שבה את יוצרת יש מאין. בבטן ובכלל. בכלל את מדהימה, חיצונית ופנימית. רציתי לתת לך מתנה שתראה כמה שאת אהובה. תראה לך את כל העוצמות שבך. ולצורך כך נעזרתי בכמה חברים כי אני משוחד מדי. אני יודע שסרטוני יום הולדת זה הקטע שלך, אז קצת שאלתי. ובכל זאת קצת אהבה מהסביבה, לזכור, להזכיר כמה את אהובה ומיוחדת. אוהב אותך ימי ומזל טוב. 38 זה עדיין צעירה, את עדיין ילדה. לא להתרגש. אנחנו בדרך לחוויה מעצימה וגדולה, וזה בדיוק הגיל הנכון. אנחנו בדיוק יחד גדלים ואוהבים. אוהב אותך. ערב טוב לכם. אנחנו עם זר חדשות מיוחד מערוץ החיים הטובים. לפני זמן קצר נמסר מגורמים שמימיים כי היום ים אסף אמברצ'ה המופלאה חוגגת את יום הולדתה ה-38. ים הצפויה ללדת בימים הקרובים, בת יפהפייה ובריאה, מאמינה כאישה וכאימא שהדברים משתלבים כשהולכים בשביל שלך, בשביל המשפחה. השנה עשתה ים פריצת דרך מקצועית והחלה להנחות סדנאות מיוחדות במכון אדלר לבוגרי מנחי הורים. כמו כן הנחתה סדנה ייחודית עם בן זוגה לחיים אמיר אמברצ'י כלים שלובים. מסקר מיוחד שערכנו עולה שהסדנאות שלהם פותחות עולמות שלמים לכל מי שמשתתף בהן, ואת התוצאות רואים בחיי יום יום. לנו נותר ים לאחל לך לידה קלה, שתמשיכי לעלות חיוך על פני כולם ולהעצים כל מי שנקרא בדרכך המיוחדת. המשך חיים בריאים, נפלאים, שמחים, מענים עם משפחתך הייחודית. אור, אמיר והתינוקת שבדרך. אנוכי מאיה ספרה מאחלת לך גלים של נשיבוקים. קוראים לי מיכלי ושמי, ולי קוראים אומץ, שלום. אנחנו כאן לברך את ים אהובה, אישה שלא פוגשים כל יום. כן, היא רגישה ויפה, ועם לב של זהב, נותנת הכל מהלב. אני שמחה שהכרתי אותך מקסימה, מאחלים לך מזל טוב הכי טוב שיש. די, מה אתה רוצה? מזל טוב! מזל טוב! עם לב רחב ועוצמתי כמו שלך, אין כמו הים בשביל להגיד לך כמה את אהובה ויקרה, ואוהבים אותך המון, אוהבים אותך, מזל טוב. זה נשיקה. אוי, כפרה עליך. ים היקרה, המון מזל טוב ויום הולדת שמח. אני באמת מעריך כל רגע ורגע שבו יצא לי להכיר אותך מקרוב. את אישה חזקה ועוצמתית ויפהפייה גם מבחוץ וגם מבפנים, ואני בטוח שבעלך והילד שלך וגם התינוקי לעתיד מאוד שמחים ומעריכים כל רגע שיש להם אותך בחיים שלהם. אז שתהיה לך שנה מדהימה עם המון הצלחה, ומי יודע מה תוביל לשנה הבאה. אוהב המון, ביי ביי. ימי, אני אוהבת אותך הכי בעולם. את מדהימה, את השראה, את האמא הכי מהממת שאני מכירה. את הולכת להיות אוטוטו אמא לשניים. את מושלמת. אוהבת אותך הכי בעולם. תהיי בדיוק מה שאת. תעשי בדיוק את מה שאת עושה. את מלאה בכל טוב ואת אדירה בכל דבר שאת נוגעת בו. תודה על מי שאת. את ברכה גדולה עבורי. המון מזל טוב עד 120. חיבוק גדול, נשיקות, ואני אוהבת אותך. ימוש אהובה, אני מאחלת לך שכל השפע, הכנות, הטוב לב, ואת פשוט מדהימה, כל מה שאת נותנת לאחרים, וזו הזדמנות להודות לך על זה.
אני מאחלת לך שימשיך לחזור אלייך בחיים כמו שאני רואה שקורה לך, ואני פשוט מרגישה מאוד ברת מזל שהכרתי אותך, והמון המון המון מזל טוב ואהבה, ומת עלייך. אוי, זה וידאו. טוב, אז 38 סיבות למה אנחנו כל כך אוהבים אותך? לא, יש לנו רק 10 שניות, זה מה ש... טוב, אנחנו אוהבים אותך! אוהבים אותך! שמח! מתים עלייך! בקרוב מתים עלייך! אוהבים אותך ימצ'וק, מזל טוב, את מהממת! ואיזה מתנה מדהימה את מקבלת ליום הולדת! פורים! היי ים, מה נשמע? אחת התכונות החזקות שעולות לי במחשבה כשאני חושב עלייך זה אמביציה. את מאוד מאוד אמביציונית, ואת, יש לך יכולות ומאגרי כוח כל כך מגוונים וכל כך שמאפשרים לך להגשים את כל הדברים שאת רוצה. ימוש חברתי היקרה, המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, לידה קלה בעזרת השם. מאחלת לך להמשיך ולהתפתח ולהגשים את עצמך, כי את עושה את זה מעולה ואני גאה בך מאוד. תמשיכי להיות אימא מדהימה, אישה מקסימה, חברה שתמיד נמצא שצריך, אוהבת מלא, מזל טוב. ים יקרה, בדרך כלל מאחלים מזל טוב ליום ההולדת, אבל מזל זה מקום מתאים, זמן מתאים ולעשות. אני מאחל לך שתמשיכי בעשייה למענך, למען המשפחה שלך ולמען החברים שלך. המון המון אושר ושמחה, ושתמיד תצליחי בכל דבר שאת רק רוצה בחיים. תודה. ים אהובה שלי, יום הולדת שמח יקירה. זכיתי להכיר זוג מלא באור, תרתי משמע, ממני ומאלון. יום הולדת שמח אהובה, כל שתבקשי לו יהי. אוהבת. ים המקסימה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב יקירתי, ולשלוח לך מלא חיבוקים ונשיקות, ולהזכיר לך כמה את נהדרת ומופלאה. אמא מדהימה, מטפלת מסורה, אישה נהדרת, וכמה טוב את עושה לעולם הזה. אני מאחלת לך שתהיי תמיד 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 מאושרת. אוהבת הכי בעולם. אני. הראשון שעולה לי שאני חושב על ים זה הנכונות לעזור לאנשים והנכונות לתת לאנשים הרבה מאוד ערך בחיים. בהזדמנות הזאת אני רוצה לאחל לך שיהיו לך שנים נפלאות, תמשיכי להדריך, לפתח אנשים, להתפתח גם ברמה האישית ולעשות דברים באמת מתוך שליחות ומתוך עשייה שאת אוהבת. ההזדמנות להכיר אותך ואת אמיר זה כבוד גדול, והכלים שלובים זה בעצם לדעתי סיפור החיים שלכם. שיהיה בהצלחה, שיהיה יום הולדת שמח ובהצלחה עם כל מה שתעשי, כמובן בריאות, כי זה צריך תמיד. קינקרבל יפה שלי, מאחלת לך יום הולדת שמח, שהיקום יחזיר לך את כל הטוב שאת נותנת לכולם. את תפייה לאדמות ואני אוהבת אותך אהבה גדולה. ים, מזל טוב. אנחנו אמנם לא חברות המון זמן, אבל זה מרגיש כאילו תמיד היית שם בחיים שלי. אז אני מאחלת לשתינו שזה פשוט ימשיך, ואני מאחלת לך שתהיה שנה מדהימה, מלא התחלות חדשות, ושהכל ככה ילך חלק, תקשיבי לעצמך, פשוט תמשיכי להיות את, לא צריך יותר מזה כלום. מזל טוב. ים יקרה, אנחנו מאחלים לך מזל טוב, אנחנו מאחלים לך שתמיד תהיי אוהבת ואהובה. כן, רוני. זהו, אוהבים אותך. משפחת כהן מאלון, מיילצ'וק, ועכשיו. שנאמר נים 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 נים. ים, מזל טוב גדול ליום הולדת. זה בטח יום הולדת נורא מרגש את השנה, כי את לקראת לידה, וכל השנה שעברת, כל השינויים שעשית. אני מאוד שמחה שליוויתי אותך ועברנו אחת ליד השנייה ביחד. אני מאחלת לך שתהיה לך לידה קלה, לידה שתזרום בטבעיות, שתרגישי את ההשגחה, את השמירה של כל האנשים שאוהבים אותך וכל השומרים, ושתדעי שבמסע הזה את אף פעם לא לבד.
היי ים, יום הולדת שמח לאישה הכי מדהימה, מתוקה, עם עיניים של ים ואור בידיים ואור בבית. משפחה מדהימה שחוגגת לאישה שבאמת באמת מצפה לדברים מקסימים שמגיעים, ולשנה מאוד מאוד מיוחדת, מצליחה, עם המון סיפוק ונחת וכיף וריח טוב של תינוקות. המון מזל טוב. אני אוהבת אותך. 20, אוהבת אותך, תצליחי. ים המקסימה, אני מאחלת לך המון מזל טוב, שתהיה לך יום הולדת הכי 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 מדהימה שיש. תמשיכי להאיר את העולם בלב הענק והמדהים שלך. אני אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. כל הטוב שבעולם. ים יקירתי, הלב הרחב שלך, הפתיחות והחיוך שלך, וואו, ממש ים של אהבה. ואהבה, אלי קרניאל. שלום, אני ים, מה שלומכם? יש לי יום הולדת. אני רוצה לברך אתכם בהרבה טוב, בהרבה שמחה. אני רוצה להגיד לכם שיש לי משפחה מקסימה. יש לי בן זוג טוב ומקסים, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. אני מאוד אוהבת את הילדים שלי. יש לי ילדים מאוד מתוקים ומקסימים. אני אישה שעוזרת להרבה נשים, לגברים. אני מנחה סדנאות, ואני בא עם הרבה פשטות ואהבה וכלילות וטוב לב. אני רוצה לברך אתכם שיהיה לכם המון המון טוב ביום הולדת שלי, והרבה שמחה, ומזל טוב לי. מזל טוב ים. ים המדהימה, המון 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 מזל טוב. את ים של אהבה, ואת מקיפה את כל הסובבים שלך אותך באהבה. אני מאחלת לך שכל הבית שלך יהיה תמיד מלא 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 באהבה. אהבה, אהבה, אהבה. אוהבת. ביי. יקרה, מזל טוב. אאחל לך את כל הטוב שבעולם. מעריצה אותך על הנחישות שלך להצליח. ההבנה והאהבה לכולם. אוהבת אותך. זה לך קודם כל מזל. אני לך שאני אוהבת אותך. אני לך תודה על הכל. ואני שמח מאוד שיש לך מסע. אני שמח מאוד. נראה בקרוב. ים אהובה, הרבה הרבה מזל טוב. אושר, שמחה, אהבה ותשוקה וכל מה שליבך מבקש יבוא עלייך בברכה ובשמירה ובשלווה. אמן כן יהי רצון. ים היקרה, שתמיד מלאה אור ושמחה, שרואה רק את הדברים הטובים סביבה. אני מאחלת לך יום הולדת שמח, בריאות ולידה קלה קלה, שתצאי עם ידיים מלאות ושמחה. ים, המון מזל טוב. תמשיכי להיות כזו מקסימה, כזאת מרגיעה כמו הים, כזאת נותנת ביטחון, כזאת אימא מקסימה, ואוהבת נשיקות. ים אהובתי, אז מה אני מאחלת לך? אני מאחלת לך קודם כל מזל טוב. חודש 9 זה כבר חודש מרגש, את מתבשלת ככה לאט, ואת בטח מוארת כמו שאת תמיד, מלאת אנרגיה ושמחה ומאושרת וחיובית ואופטימית ואהובה, ואני מאחלת לך את כל מה שאת מאחלת לעצמך ויותר, ושתהיה לך לידה קלה קלה קלה, ושתצא הנסיכה המהממת שלכם, ואוהבת אותך המון, מתגעגעת. אולי נעשה עוד קפה לפני. נשיקות אהובה, מזל טוב. כשאני חושבת על ים, אני ישר טובעת בעיניים הכחולות המדהימות שלך, שמסמלות בשבילי ים ענק של אהבה, של הכלה, של חוכמה אינסופית, של יופי, ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ושתמשיכי להיות בדיוק כמו שאת. מזל טוב ים יקרה, הרבה שמחה, תכונה שאני זוכר אצלך, הרבה זמן לא נפגשנו, אבל אני זוכר את החוויה של הסנטר שאני זוכר שאני חווה ממך.
של השילוב בין הקור רוח לרגישות, למיקוד. זהו. אז הרבה שמחה, אהבה, ושוב מזל טוב. ים היקרה, יום הולדת שמח. והנה תזכורת קטנה או לא כל כך קטנה. את אור. את אור לבן זוגך. את אור לילד המקסים שלך. את אור לעובר שבדרך. יש לך הרבה אור לתת לנו, משפחת בני האדם, והמון אור לקבל מאיתנו, משפחת בני האדם. אני אוהב אותך, אני אוהב את אישך, שתהיה לך יום הולדת מקסימה. ביי. ים יקרה, נזכרת בתקופה היפה ששירתנו יחד בצבא. מאחלת לך ליום הולדתך הרבה בריאות, אושר ונחת, וכמובן לידה קלה. אוהבת המון, עדי. ים יקרה, עולם של ניגודים. יפה, חכמה, נחמדה, כיפית, איפה הניגודים? שאלה מצוינת, אני עדיין מחפש אותם ושמח לחפש אותם תמיד, כי כל פגישה איתך היא מהנה. תמשיכי לעשות כל מה שאת עושה, את עושה את זה בצורה נפלאה. תודה רבה שאת חברה שלנו, תמשיכי. שמחה ואהבה. ים יקרה, הלן. אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב. תמשיכי להקרין אור שיוצא ממך באופן כל כך טבעי וכל כך יפה וכל כך אותנטי, שהוא רק שלך, ייחודי רק שלך. אני מאחלת לך רק טוב, צמיחה, תמשיכי לצמוח, תמשיכי לאהוב, תמשיכי להיות מי שאת, ותמשיכו להיות משפחה כזאת יפה ונהדרת. זהו, אני מאחלת לך מזל טוב, המון אהבה, המון שמחה, ונתראה. נשיקות. תמשיכי להיות בחורה כזאת מהממת, שעושה כזה טוב לאחד האנשים שאני יותר אוהב בעולם. תמשיכי להיות כל כך מאוזנת, בריאה, שלווה, לאחת שמשרה כזאת על כל הסובבים אותה. אוהבים אותך המון. משפחת ארליך. אני יכולה להגיד עלייך אהובה. המון דברים הכי טובים שיש. אני חושבת עלייך, אני חושבת על אושר, על אור גדול, על שמחה גדולה, על מישהי שחקיקה על לוח ליבה לעשות רק טוב לעולם הזה. רק לתת מעצמה את הידע שלה, את הניסיון שלה, את הלב שלה לאנשים. לעשות את החיים האלה יותר טובים על פני האדמה, ששווה לחיות אותם. מדהימה, אני מאוד אוהבת אותך. היי ים, אני ורומי רוצות לאחל לך המון מזל טוב ליום ההולדת שלך. בחורה מקסימה, מלאה באהבה ונתינה. את מקצועית בעבודה שלך, את רצינית בעבודה שלך. זכינו להכיר אותך, את מלאת אור ואהבה. ועזרת לנו מאוד בדרך שלך הנעימה והשקטה. עזרת לנו לתקשר, עזרת לנו להתבגר ביחד לי ולרומי, ואנחנו רוצות לאחל לך המון אושר ואהבה ובריאות. ובהצלחה בסוף ההיריון ובלידה. אוהבות אותך מאוד. רומי ומלכה. ים, כשמך כן את. טומנת בתוכך כל כך הרבה אוצרות של נתינה ואהבה אינסופית. מאחלת לך המון מזל טוב, אושר, לידה קלה, אוהבת אותך יקירה. ים יקרה, זה הפעם הראשונה שלוקח לי כל כך הרבה זמן לצלם למישהו ברכת יום הולדת, כי תמיד יש לי מה לאחל, ופה אין לי כל כך, כי יש לך הכל, ממש. את מקסימה, יפה, מדהימה, מלאת אור, אור סביבך, בעל קורע, ילד, ילדים, הכל. יש לך הכל. עסק סבבה, יצירתי. מה מאחלים לאחד כמוך, תגידי? מה? רק את הברכות הרגילות של כאילו, תשמרי על מה שיש, ובריאות, וכל זה? אני לא יודע.
אני ממש פעם ראשונה לא יודע מה לאחל לבן אדם, אולי שהכל יישאר כמו שזה. והיבשות שמעבר הן רק תירוץ לשוט על פני הים, לנוע בהרמוניה על פי הנחיותיה הנצחיות, סוערת או שקטה, אינטגרלית לעולם. ים היקרה, מזל טוב, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך. בריאים עלייך. בריאים עלייך, אכן. את מדהימה. ונהדרת. ואת פשוט ישות מיוחדת, מלאת אור וחוכמה וכל כך הרבה אהבה, וקיצור את אושר. זה אחד באמת המתנות הכי גדולות שיש לי בחיים ויש לי ולאסף יחד איתך, שאת בחיים שלנו. אוהבים אותך. תודה שאת בחיים שלנו.